גם אתם פספסתם את השיעור בבית ספר על קבלת החלטות? נכון, שכחתי, לא היה אחד כזה. כי איכשהו, כל החיים פשוט קיבלו החלטות בשבילנו. גן, בית ספר, עוד בית ספר, צבא, או שנת שירות. פליז אל תהיו קנוניים, אני יודעת שבחרתם שנת שירות ומכינה. ואז פתאום, בום. עכשיו תחליטי מי את. ואני באמת חשבתי שאני הייתי טובה בזה. הקמתי עסק, וטסתי לבד. אני טסה להודו. קיבלתי 1,000 החלטות ביום. באיזה מדינה בא לי להיות, עם מי בא לי לנסוע, איפה ישנים היום ולאן אני ממשיכה מכאן. הרגשתי שאני על זה, כבר פיתחתי את השריר. ואז חזרתי לארץ, ופתאום קלטתי שאולי הייתי טובה בלקבל החלטות, אבל החלטות של חיים קבועים זה כבר משהו אחר לגמרי. איך יודעים אם ההחלטה מגיעה מפחד, מאינטואיציה, מבחירה, מהרצון להוכיח משהו, ואיך בכלל בוחרים משהו מבלי להתחרט עליו חודש אחר כך. אז החלטתי לעשות משהו קצת מוזר, ללמוד להחליט החלטות מאפס, ולתעד את זה כמובן. אז אם גם אתם מרגישים שאף אחד לא באמת לימד אתכם איך לבחור בחיים, בואו ננסה להבין את זה ביחד במדריך לאנשים שלא יודעים.